פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת משפטים שנת תשע"ו, שבת מברכים, חודש אדר ראשון. פותחת הפרשה: ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר רש"י: ואלה, מוסיף על הראשונים. מה ראשונים מסיני, אף אלה מסיני. פרשה זו מהווה המשך למעמד הר סיני שקראנו בשבת שעברה, ולכן התורה פותחת את הפרשה במילה ואלה, מוסיף על הראשונים. מה הראשונים מסיני, אף אלה מסיני. בפרשת השבוע שלנו מונים מוני המצוות 53 מצוות, גן מצוות, 23 מצוות עשה ו-30 מצוות לא תעשה. בין המצוות המנויות בפרשה יש את האיסור לדבר שקר. מדבר שקר תרחק, ונקי וצדיק אל תהרוג. המצווה הזאת, האיסור הזה של דיבור שקר, לכאורה זו מצווה בדיינים, כי התורה אומרת מדבר שקר תרחק ונקי וצדיק אל תהרוג. אז המצווה הזאת עוסקת בדיינים, ורבותינו בגמרא במסכת שבועות בדף למד עמוד ב', דף למד א' עמוד א', דורשים חז"ל דרשות רבות הנוגעות לעניינים הקשורים לדיינים. זה נמוך מדי. אני רוצה להקריא ברשותכם את מצווה ע"ד בספר החינוך: שלא לשמוע טענת בעל דין שלא בפני בעל דין חברו. אומר ספר החינוך: אם אדם תובע את חברו לדין, ובשעה שהוא תובע את חברו לדין נקבע דיון ליום מסוים בשעה 9 בבוקר, צד אחד הגיע לדיון, הצד השני לא הגיע עוד, התובע הגיע, הנתבע עדיין לא הגיע. אסור לדיין לשמוע את הדברים של התובע כאשר הנתבע לא נמצא במקום. אומרת התורה, אומר כאן ספר החינוך: שלא ישמע הדיין טענת האחד שלא בפני בעל דינו, שנאמר לא תישא שם השווא. והטעם, לפי שבני אדם ידברו דברי שווא שלא בפני בעל דינם, וצווה הדיין על זה כדי שלא יכניס בנפשו כזביו של אחד מהם. אם הוא ישמע מה שאומר אחד בלי שישמע את טענת חברו, הדיות ואין מישהו שיחסום אותו, אין מישהו שיעצור אותו, הוא אומר דברים, אף אחד לא חוסם אותו, הוא יכול להשמיע דברי כזבים, אף אחד לא אומר לו למה אתה משקר, למה אתה אומר דברים כאלה, לא היו דברים מעולם, אין מי שחוסם אותו. ולכן נאסר על הדיין לשמוע צד אחד כשהצד השני לא נמצא, כדי שלא ייכנס בנפשו כזביו של האחד מהם. וזה נאמר במחילתא שהזרה זו שלא תישא וגומר, על זה נאמרה. ועוד אמרו שם שיש אזהרה לבעל דין שלא ייתון את טענותיו לדיין שלא בפני בעל דינו. יש כאן אזהרה נוספת, שבעל דין, הכוונה התובע או הנתבע, אסור להם להשמיע את הדברים בפני הדיין. גם אם הדיין אומר תגידו, הוא עובר עליו בפני עצמו, על הנידונים עצמם, לתובע ולנתבע, אסור גם הם להשמיע את טענותם. ואפילו אם ירצה לשמוע אותם הדיין, אומר ספר החינוך, אפילו אם הדיין רוצה, ועל זה נאמר בפסוק, מדבר שקר תרחק. על זה נאמר בפסוק, להתרחק מן השקר. אומר החינוך, ועוד אמרו זיכרונם לברכה, גמרא במסכת מכות, שזה הלאו כולל מספר לשון הרע, ומקבלו ומעיד עדות שקר. כאן בא ספר החינוך בקטע קצר, מדבר על גנות השקר.
שורש המצווה ידוע, כי השקר נתעב ונאלח בעיני הכל. אין דבר מאוס ממנו, אין דבר יותר מאוס מן השקר, והמערה והכללה בבית כל אוהביו, מפני שהשם הוא כל אמת, וכל אשר איתו אמת, והן הברכה מצויה וחלה, אלא במדמים אליו במעשיהם. מי שדומה לקדוש ברוך הוא, עליו חלה הברכה, להיותם אמתיים כמו שהוא כל אמת, ולהיותם מרחמים כמו שידוע שהוא רחום, ולהיותם גומלי חסדים כמו שהוא רב חסד. אבל כל מי שבמעשיו בהפך מידותיו הטובות, והם בעלי השקר שהם בהפך מידותיו ממש, כמו כן תנוח עליהם לעולם משהו הפך מידותיו, הפך מידת הברכה שהיא בו, והיא המערה והכללה, הפך השמחה והשלום והתענוג שהם איתו, הוא הדאגה והקטטה והצער. כל אלה חלק אדם רשע מאלוקים, ועל כן הזירתנו התורה להרחיק מן השקר הרבה, כמו שכתוב, מדבר שקר תרחק. והנה הזכירה בו לשון ריחוק לרוב מאוסו, מה שלא הזכירה כן בכל שאר האזרות. לא תמצא בתורה בשום לב שהתורה תגיד להתרחק. בעריות מצאנו לא תקרב, לא תקרבו לגלות ערווה, איסור קרבה, אבל ריחוק לא תמצא בכל התורה. ומצד הריחוק הזירתנו שלא נטה אוזנינו כלל לשום דבר שנחשב שהוא שקר. אומר החינוך, ואף על פי שאין אנו יודעים בבירור שיהיה אותו הדבר שקר, כל דבר שמריח שקר, אפילו שאתה לא בטוח, אבל אם יש ריח של שקר, תתרחק מזה. וכאין מה שאמרו זיכרונם לברכה, הרחק מן הכיעור ומן הדומה לו. תתרחק מדבר מכוער וממה שדומה לו. עד כאן דברי החינוך במצווה האינדלת. היינו רוצים ברשותכם קצת לעסוק בעניינים הקשורים לענייני השקר, וקצת ייכנס יותר לעומק הדברים. בגמרא במסכת מכות, מסכת סוטה, בדף מבית עמוד בית, וכך תמצאו גם בגמרא במסכת סנדרין, אומרים חז"ל, ארבע כיתות הן מקבלות פני שכינה. ארבע כיתות לאחר 120 שנה, שהם כבר הגיעו לעולם האמת, כבר עברו את הדין, וכבר קצבו להם כניסה לגן עדן, הם כבר הולכים עכשיו לקבל את השכר על המעשים שלהם, אבל העידון הגדול שנקרא ליהנות מזיו השכינה, כמו שאנחנו אומרים, צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה, את זה הם לא יהנו, לראות פני שכינה הם לא יראו. מי הם? הכתות האלה נקראות בשם מקוצר כיתות החשמל, זה השם שלהם. חנופה, שקר, מספרי לשון הרע וליצנים, זה הכת שנקראת כת החשמל, כך קוראים לה בדברי רבותינו. אומרת הגמרא, ארבעה כיתות הן מקבלות פני שכינה: כת הליצנים, כת השקרנים, כת החנפים, כת מספרי לשון הרע. אלה ארבעת הדברים. רבותיי, לא נאמר כאן כת אוכלי חזיר, לא נאמר כאן כת אוכלי נבלות וטרפות, לא נאמר כאן כת מחללי שבת. הם לאחר תשובה ולאחר 120 שנה, כשעברו את הזיכוך שלהם בגהנום, הם יזכו לראות פני שכינה. גם אוכלי נבלות וטרפות וגם אוכלי חזירים. כת שקרנים וכת חנפנים וכת מספרי לשון הרע וכת ליצנים יגיעו לעולם הבא, עשו תשובה, יגיעו לעולם הבא, יקבלו את השכר שלהם, אבל לראות פני שכינה לא יראו. כל אחד שואל את עצמו, על מה ולמה אתה שם על כף המאזניים שקר מול אכילת חזיר? אתה שם על כף המאזניים שקר
אתה מדבר על עניין של חנופה מול אכילת נבלות וטרפות. אתה שם את שניהם על כף המוזניים ואתה שואל כל אחד, תגיד, מה יותר חמור? אחד שאוכל חזירים או אחד שמתחנף לרשעים? מה יותר חמור? כל אחד במבט הפרטי שלו יגיד לך, מה? חנופה? נו, מחטייסה, מה קרה? חזיר? שם ירחם. אומרת לנו הגמרא, תדע לך, כת אוכלי חזירים, לאחר שיעברו את הזיקור שלהם, יראו פני שכינה. וכת השקרנים והליצנים והחנפים ומספרי לשון הרע, לא יראו פני שכינה. זה מה שאומרת כאן הגמרא. אומר הספר שפתי חיים, הם יגיעו לעולם הבא. לא כתוב שאין להם חלק לעולם הבא. יש להם חלק לעולם הבא. הם יגיעו לעולם הבא. אבל לראות פני שכינה לא יראו. משל למה הדבר דומה? משל לאדם שרוצה ללכת להיפגש עם המלך. הוא מסדר פגישה, לוקח זמן עד שהוא מגיע למלך, כבר הגיע אל המלך. הוא לא תשמע, אתה יכול להיכנס, אבל אתה לא תראה אותו. אתה תדבר איתו מאחורי הפרגוד. כמה הוא טרח להגיע, כמה הוא יגע להגיע. אבל העידון הגדול הזה, של ליהנות מזיו השכינה, של לראות פני המלך, הם לא יראו. בספר המבית, בספרו בית אלוקים, הוא כותב שמה שכתוב כאן, שלא רואים פני שכינה, מדובר גם אחרי שהם עשו תשובה. כת מספרי לשון הרע, וכת החנפנים, וכת הליצנים, מדובר שעשו תשובה. אומר המבית, אף על פי שעשו תשובה, פני שכינה לא יוכלו לראות. התשובה שלהם תועיל, אבל לא לראות פני שכינה. רבי יוסף אנגל, בגיליון השס, אומר, ולאחר בקשת מחילה מהמבית, אין דבריו נראים. ודאי שאם עשו תשובה, מקבלים פני שכינה. רבי יוסף אנגל לא מסכים עם זה. הוא אומר, ודאי, שמה שכתוב שלא רואים פני שכינה, כשלא עשו תשובה. אבל אם עשו תשובה, נכנסים ורואים פני שכינה. אלה הדברים שאומר רבי יוסף אנגל. תכף אנחנו נראה. מה? מה? מי? מי זה? תן לי שמות, למי אתה מתכוון? מה? מה? מי זה בדרנים כאלה? אני לא הכרתי אותם. אה? לא, הוא לא מכיר אותם בכלל. מי זה? מי? על מי אתה מדבר? לא, זה לא נקרא ליצן. תכף אנחנו נראה, אם נבין מה זה ליצן. טוב, בא ספר שפתי חיים לרבי חי פרידלנדר, בחלק ב' חלק המידות שלו, הוא שואל מה המכנה המשותף לכת החשמל, מה חיברו כאן ביחד ארבע כיתות. אומר רב חיים פרידלנדר, כולם מדובר כאן בשקרנים. המכנה המשותף של כולם זה שקרנים, או מדברים דיבורי שקר, או שחיים בעולם של דמיון, שגם עולם הדמיון הוא עולם של שקר. הם חיים שלא במציאות. אז כת השקרנים מובן, שקרנים. חנפנים גם מובן. למה חנפנים מובן? כי חנופה היא בשקר. חנופה זה לא אמת. שאתה מתחנף למישהו ואתה אומר, הוא שמעתי עליך בום בום בום, מדבר עליו כל מיני שבחים. אם לא שהיית צריך אותו, לא היית משמיע לעברו שום מילה. מה פתאום שבח אותו, למה? אתה צריך אותו עכשיו, אז מה אתה עושה? אתה מלקק אותו. משמיע לו דברי חנוכה, שמעתי עליך, ואתה מדבר עליו, מה מדברים עליך, והרב הזה אמר עליך, וזה בכלל, רק אתה אומר את השם שלך, משפיע עליך שפע של ברכות, וזה, כל אחד ואחד, אתה בא, מורח אותו מכל הכיוונים. למה יעשה? אם אתה לא היית צריך אותו, היית אומר לו את האמת בפנים, מה אתה חושב עליו?
אבל מה? אתה צריך אותו, אתה נזהר, לוקח את הכל בערבון מוגבל, ועוטף אותו, מה שנקרא בלשון של העיתונאים, מאתרגים אותו. אתם יודעים מה זה מאתרגים? עוטפים אותו כמו אתרוג. יש משפט חדש, מאתרגים אותו. נו, אז עכשיו אתה מאתרג אותו, שומר עליו, ונותן לו כינויים של יופי, משבח אותו. למעשה, אתה לא אומר לו את האמת. אז זה שקר. אז החלופה הזאת היא בשקר. אמר לו, אל תיגע בי. כן. אמת ויציב. נו, אז מה זה נוגע לפה? טוב. בכל אופן, קט החנופה, קט של שקר, נקודה של שקר. הדבר הנוסף שיש לנו, קט מספרי לשון הרע. מה זה קט מספרי לשון הרע? גם אם זה אמת, זה שקר. למה זה שקר? אדם אין לו שום הנאה מלשון הרע. זה מה שכתוב בחז"ל. אומרת הגמרא במסכת ערכין, אמר ריש לקיש, מי דכתיבי משוך הנחש בלא לחש ואין יתרון לבעל הלשון. לעתיד לבוא מתקפצות כל החיות ובאות אצל הנחש ואומרות ארי דורס ואוכל, זאב טורף ואוכל, הם יש להם הנאה ותועלת מלאכול. אתה, מה הנאה יש לך? בכל דבר שאתה אוכל, אתה אוכל חול. אמר להם, ומה יתרון לבעל הלשון? מה מבין בעל הלשון? מה הטעם שלו? נו, כל אחד שואל את עצמו, מה זאת אומרת מה הטעם? איזה כיף יש בלשון הרע? מה זאת אומרת מה הטעם? בטח שיש בזה טעם. אם לא זה טעם, אז מה מספרים לשון הרע? אומר הרב דסלר, אין הנאה עצמה מהסיפור של הלשון הרע. אם הוא היה יכול להשיג את אותו מטרה בלי לשון הרע, הוא היה עושה את זה בלי לשון הרע. רק מה? הוא, יש לו קונקורנציה עם מישהו. יש לו איזשהו מריבה עם מישהו, הוא מתחרה איתו על משהו. כשהבן אדם רוצה להגביה את עצמו, והוא לא מצליח להגביה את עצמו, אז יש לו דרך נוספת. הוא מוריד את השני. אז יש אפשרות לבני אדם, יש לו שניים באותו גובה, או שהוא מנמיך את זה שלידו, או שהוא עצמו מתרומם על כיסא. הלשון הרע, אומר הרב דסלר, ההנאה שיש לבן אדם, המטרה שלו, ולהנמיך את השני. זאת המטרה. אם הוא היה מצליח להתרומם בלי להנמיך את השני, לא היה לו שום הנאה מהעניין להוריד את השני. המטרה היא להגביה את עצמו. עד יש לך אפשרות או שאתה תעלה על כיסא, או שאתה תוריד את השני. זה מה ששואל הנחש, מספר לשון הרע, מה הנאה יש לו? אין לו הנאה, אין לו מטרה בעצם הסיפור של הלשון הרע. אז למה הוא מספר? כדי להנמיך את הבן אדם הזה, זה המטרה שלו. אם ככה יוצא שגם מספר לשון הרע, זה בשקר. כי הוא לא מתכוון באמת לספר עליו. המטרה שלו לרומם את עצמו, אז זה שוב בשקר. הליצנים, אומר הרב פרינלנדר בספר שלו, הליצנים אלה בני האדם שמטרתם להתנתק מן המציאות. אלה האנשים שעושים צחוק מדברים שבקדושה. אנחנו לא מדברים על אנשים שמסמכים חתן וקלה, אנחנו לא מדברים על אנשים שמסמכים אנשים חולים, כי עליהם אומרת הגמרא במסכת תענית שאליהו הצביע על שני אנשים בשוק של לפת ואמר לו, האנשים האלה בני עולם הבא, וניגש אליהם ושאל אותם מה מעשה, מה הם אמרו? אין שיבדוכי ענן. אנחנו מסמכים חולים, מסמכים אנשים מדוקאים, זה בסדר גמור, אדרבה, הם בני עולם הבא. אנחנו מדברים על האנשים שמלגלגים על כל דבר שבקדושה, שלוקחים דבר שאנשים מעריכים אותם ועושים מזה צחוק, ובעצם פוסלים ופוגעים בכל דבר שבקדושה. חז"ל מביאים לזה כמה וכמה דוגמאות. לא הבאתי את זה איתי, אבל במדרש מסופר שקורח, בשעה שיצא לחלוק על משה רבינו, מה עשה? כל הלילה עשה הצגה
בעם ישראל סיפור עם אלמנה אחת, שבאו אהרון ובאו הבנים שלו והתלבשו ולקחו מנה את השדה, ואחרי זה רצו לקחת את השדה ולקחו מנה את הבהמה, ביקש את הזרוע ואת חליים לקיבה, ואחרי זה אמרה שהיא מקדישה, השאיר אותה בעירום ועריה, למרות שהסיפור לא היה ולא נברא, לא מיני ולא מקצתי, כי אין לנו לא במדבר, אין לנו לא שדות, ואף אחד לא לקח מנו זרוע לחיים וקיבה, כל הסיפור הזה היה, לא היה ולא נברא. אלא מה? צחוק, ליצנות, כדי לצחוק על כל דבר שבקדושה, כדי לערער על גדלותו של משה רבינו, אלה קטע ליצנים שלא רואים פני שכינה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים להסביר כמה וכמה דברים שקשורים לעניינים של שקר, למרות שברוך השם בציבור שומרי התורה והמצוות כמעט שקר לא מצוי, אבל כדאי, למרות שזה לא מצוי, כדאי להתחזק גם בדברים שלא מצויים, שמתוך שאדם ישנן את זה ויחזור על זה, יתחזק במידה הנפלאה הזאת ויתבוק במידת האמת. עד כדי כך המידה הזאת צריכה חיזוק, שהגמרא אומרת במסכת סוכה, לא לימה איניש לינוקה דיהבינה לחמידי ולא יאיב לי. אומרת הגמרא, אתה נותן לילד, אתה אומר לו, ילד תעשה טובה, לך תביא לי מבחוץ, תביא לי משהו, תחזור אני אתן לך טופי, והילד הולך וחוזר ואתה לא נותן לו את הטופי שלו, אומרים חז"ל, אתה מלמד אותו לדבר שקר. ועל זה אומר הנביא ירמיהו, לימדו לשונם דבר שקר. אסור לך לעשות דבר כזה, לשלוח ילד ולהגיד תלך אני אביא לך, ובסוף אתה לא נותן לו. זה לאו דווקא באדם זר, זה אותו דבר גם באבא וילדים. אם האבא מבטיח דבר מסוים, חייבים לקיים את זה. השלה הקדוש בשער האותיות או דלת בערך דרך ארץ, כותב השלה הקדוש, כלל גדול יהיה לאב המייסר בנו, ושיהיה בטוח שהבן הולך בדרך הישר, אף בסתר שלו בפני האב, יראה בכל כוחו להדריכו במידת האמת, ויגדיל לו עונש השקר אפילו בשיחה בטלה. כותב כאן השלה הקדוש בשער האותיות, ללמד אותנו שהאדם צריך לחנך את הילדים שלו לדבר אמת לא רק בפני אבא שלו, גם כשהוא נמצא בחוץ, והאדם צריך להעניש את הילדים שלו כשהם מדברים שקר אפילו בשיחה בטלה. זה רבנו יונה מפורש בשערי תשובה, בשער השלישי, מביא שם רבנו יונה 9 סוגים של שקר. ובין השקרים שהוא מביא שאסור לשקר, זה גם סיפורי בדותות באלמה. ישנם אנשים, אומר לאבא, אבא, תספר לי סיפור. אז הוא על המקום נכנס לעולם הדמיון, כותב משם סיפור, מתחיל לספר. היום הייתי ברחוב טרומפלדור, הגיע דוברמן, כזה גודל, שיניים כאלה. רץ אחרי ותפס אותו וקרא לו את המכנסיים ונכנס לאקסטזה עם הילד ביחד, והילד נכנס ללחד, לא היה, לא נברא, הוא לא היה בטרומפלדור, אין שם כלבים בכלל, רק חתולות, הוא נכנס אבל לסיפור. אומר לך השלה הקדוש, כותב הרבנו יונה מרבותינו הראשונים, גם דבר שאין לו שום נפקא מינה, מה אכפת לך שהוא מספר, הוא לא מזיק לאף אחד, הוא לא יכול למכור לך מכונית, הוא לא מוכר לך דירה, הוא לא מוכר לך מכשיר חשמלי, הוא לא מוכר לך דבר, אתה אומר שמה תרי, זה מהיום בבוקר, למרות שזה מלפני 3 חודשים, שם תגיד, יש לו נפקא מינה לדחוף לך את זה, שום דבר, סיפור לילד ליד המיטה, אל תספר לו סיפור שלא היה ולא נברא, אל תספר לו, זה שקר, אתה מלמד אותו דברים של שקר שלא היו ולא נבראו, דברי בדותות. אומר לנו השלה הקדוש, אתה רוצה לחנך את הילדים שלך, אתה רוצה שהם ילכו בדרך הישר, תחנך אותם ששקר לא אומרים בכל מחיר שבעולם. תן להם שכר כשהם מדברים אמת ותקה אותם שהם אומרים שקר. והנה פה בירושלים, כותב השלה הקדוש, היה רגיל אצלי חסיד גדול מחסידי עליון מהספרדים. אם היו נותנים לו כל חלה לאלמה, לא היה מוציא מפיו דיבור שאיננו אמת. וסיפר לי, כותב השלה, שבשעה שבבית האחים רבו, קרה משהו, והאחים רבו ביניהם, היה אומר האבא,
מי שיודע על האמת, מי עשה את זה? שברו חלון. נו, מי שבר את החלון? כל ילד אומר, זה לא אני, הוא דחף, הוא זרק, לא ראיתי, אני לא הייתי, בדיוק הייתי בחוץ. כל אחד מנסה לברוח מאחריות. אומר אבא, מי שיגיד את האמת, אני אשלם לו על זה שהוא אמר אמת. לא שאני אתן לך שתי סדירות על זה שעשית. אתה אומר אמת, אני אגבה אותך. אתן לך מתנה. תבטיח שעוד פעם לא תעשה, תקבל כסף. אבל אם חס וחלילה הוא משקר, הוא אומר, זה לא אני עשיתי, ואני אחקור ואני אתפוס שזה הוא עשה, הוא אומר, אעניש אותו בעונשים בכפלי כפליים, וכן עשה, מביא השלה הקדוש. מי שעודה מחל לו ונתן לו מתנה או מטבעות, ומי ששיקר, אנשו בעונשים גדולים. כך חינך את ילדיו במידת האמת, והיה קונה האמת בכסף, לקיים מה שנאמר, אמת קנה. שווה לשלם כסף להוציא אמת מאנשים, לחנך אותם שלא אומרים שקר. אומר השלה, ותראה מה הוא זכה לכאלה ילדים. השלה הקדוש אומר, תראה איזה ילדים הוא הקים, הכל בזכות זה שהוא חינך לאמת. רבותיי, בוא נלמד משנה באבות עם קטע מרבנו יונה. במשנה באבות בפרק א', משנה אחרונה, משנה י"ח, אומרים חז"ל, רבן שמעון מגמניאל אומר, השלושה דברים העולם קיים, על הדין, על האמת ועל השלום. רבנו יונה שם, כשהוא מבאר על האמת, אומר רבנו יונה, שנצטווינו ללכת בדרכי הבורא יתברך, שנאמר, והלכת בדרכיו. ואמרו חז"ל שאפילו סיפור דברים באלמה אין לו לשקר. תגיד, מה נפקא מינה לך, מה אכפת לך? אין, גם סיפורי דברים באלמה אל תשקר. ותלך בדרכי הקדוש ברוך הוא שהוא אמת ותורתו אמת. אומר רבנו יונה, אל תדבר אפילו דיבורים באלמה, כי היי עובדה דבי רב, כמו הסיפור שקרה עם רב. למה הוא מתכוון? גמרא במסכת יבמות דף סמך ג' עמוד ב', אומרת הגמרא, רב הווה כמצא הרי לדיביתו, רב אשתו הייתה מכיסה אותו. פעם היה דברים כאלה, בדור שלנו השתנו הצבעים. אומרת הגמרא, רב הכעיסה אותו אשתו. מה הכעיסה אותו? היה לה הנאה שכל בקשה שרב ביקש היא עשתה הפוך. תופעה כזאת, איך אומרים, תלמד אותו פרק בדרך ארץ, מה שיבקש היא תעשה הפוך. איפה זה בא לידי ביטוי? אומרת הגמרא, כי אמר לה עבדי להתלפוחי, הוא ביקש מנה לארוחת צהריים שתעשה עדשים, עבדי לחימצי, הייתה עושה לו קטניות. היה אומר תעשי לחימצי, הייתה עושה לו תלפוחי. נו, ברוך השם, מה קורה אצלנו בבית אם זה היה קורה? אם היית מבקש ממשתך, אומרת עכשיו תעשי פתיתים, הייתה עושה אורז. ביקשת אורז, הייתה עושה פתיתים. כמה ימים זה היה נמשך? כמה ימים? מקסימום. אתה לארג', ברוך השם. נו, מקסימום. או שהוא רוצה לפתוח על זה קרב, אם הוא לא רוצה לפתוח על זה קרב, אז הוא אומר, היא עושה הפוך. אז ביום שהוא רוצה אורז, הוא אומר, תעשי פתיתים. ביום שהוא רוצה לך פתיתים, אבל תעשי אורז. צ'יק צ'ק, אתה פותר את הבעיה. השאלה, אם אתה פותח בכיפופי ידיים, או שאתה הולך לנקודה, אומר, בוא, לא נתנגש. אתה גומר את הסיפור. רב שנים. היה רוצה לאכול עדשים, הייתה מביאה לו קטניות. הפעם הוא לא שינה. הוא אמר מה הוא רוצה, הביאה לו להפך. אומרת הגמרא, למה הוא לא כתב? מה זה משנה אם הוא כתב או לא? מה זה משנה? אני לא יודע, אין לי מושג, אבל מה זה משנה אם הוא אומר? אבל להגיד זה יותר מהר מאשר לכתוב. אתה מכיר, אתה יודע שהסטייפלר, הסטייפלר זכר צדיק לברכה, הסטייפלר, שמעת עליו? קהילות יעקב, שמעת עליו פעם? בטח. הוא לא שמע טוב באוזניים, לא שמע טוב, את מי שהוא לא רצה לשמוע, הוא לא שמע. לא, כי הרב שח בא אליו, אז הוא כן הבין מה הוא מדבר איתו. אבל אנשים, הוא אומר, לא שומע, לא שומע. לא, מה היו עושים? היו כותבים בפתק. באת עם פתק והוא קרא את הפתק. פעם בא אליו אחד בחול המועד. בא בחול המועד, הוא לא יכול לכתוב. אז הוא צעק לו,
ברכה, ברכה, ברכה. לא שומע, לא שומע. לא שומע. הוא הלך ללדרמן, הוריד מהשלט ותן ברכה על פני האדמה. החליפו עד בפסח, מתלומותו. הוא בא עם הזה ותן ברוכו. אז טייפלר היה כל כך מבסוט, שהביא לו את זה, ברך אותו בכפליים. נו, אבל השבט תכתוב, לוקח זמן, אז אתה כותב. אז הוא לא כתב, אמר לה, או עדשים או קטניות. אומרת הגמרא, בינתיים נולדו להם ילדים. הבן שלו, הבן הבכור, קראו לו רבי חייא. רבי חייא גדל, הבין שבין ההורים יש איזושהי שפה שהיא לא גוברת ביחד. ברגע שאבא אומר, הוא רוצה עדשים, האמא מביאה קטניות. הוא אומר, קטניות, מביאה עדשים. אז הוא הבין שיש איזשהו נתק בין ההורים. אמר רבי חייא, בא בשליחות האמא שלו, האמא שלו, תשאל את אבא מה הוא רוצה לצהריים. נו, אומר אבא, אני רוצה עדשים. הוא בא לאמא, אומר, אבא אמר שהוא רוצה קטניות. פתר את הבעיה. באותו יום הגיע עדשים. למחרת בא הבן, אומר, נו מה עכשיו? הוא אומר, עכשיו אני רוצה עדשים. הוא בא לאמא, אומר, רוצה קטניות. שוב פעם, הגיע עדשים. הבין רבי חייא, הבין רב שקרה משהו. מה פתאום אשתו פתאום החליטה לתת לו מה שהם מביאים, מה קרה? הבין שרבי חייא, הוא עושה את העבודה. אמר לו, לא תעביד ככה, אל תעשה את זה. למה? שנאמר, לימדו לשונם דבר שקר. אתה לומד על ידי כך לשקר. שואל הספר זיו אבות, במסכת אבות, הוא שואל, לא מבין, מה זה לימדו לשונם דבר שקר? הרי במקרה הזה נאמר שמותר לשנות מבני דרכי שלום. זה המקרה הקלאסי. רבנו יונה מביא את זה על האמת. אומר רבנו יונה, תראה על מה הזהיר רב את רב חייא שלא לשנות, אף על פי שנאמר שמשנים מפני דרכי שלום, על זה זה נאמר. חוץ מזה שעשו מצוות כיבוד אב ואם, לגרום לכך שיהיה אהבה ואחווה ושלום ורעות, אז למה אתה אומר לו לא לשנות? אומר הספר זיו אבות, כך מובא גם בספר ים של שלמה, בעוד כמה ספרים, שמשהו שינה כשאתה אומר מותר לשנות כשזה קורה פעם אחת מפני דרכי שלום. אבל אם כל יום הולך לשנות את מה שאבא שלו אומר לו ואומר לאמא שלו להפך, אז הוא כל יום משנה מפני דרכי שלום. אז זה כבר הופך להיות חלק מהשיגרא דלישנא, זה חלק מהדבר הקבוע שהוא עושה את זה. אז אם אין זה נעשה במושג הזה שלימדו לשונם דבר שקר. רבותיי, ישנה גמרא במסכת סנהדרין דף צדיק זין, תשמעו פלא של גמרא. מספרת הגמרא, אמר רבא, מריש אבא אמינא לקקושתא בעלמא. בעבר אמרתי שאין אדם שעובר את העולם הזה בלי שקר, אין אדם כזה. פגשתי, אומר, ההוא מדרבנן, תלמיד חכם אחד, אחד אמר שקוראים לו תבות, השני אמר שקוראים לו תביומי, מחלוקת איך קראו לו. אמר, אם ייתנו לו כל חלה לעלמא, ייתנו לו כל כסף וזהב שבעולם, הוא לא משנה מדיבורו. לא משנה. נו, אז ראיתי בני אדם שמקבלים על עצמם לא לשנות. נו, איך הוא ימצא שידוך מתאים לו? אדם שלא משנה מדיבורו ואימא, צריך למצוא שידוך של אישה שלא משמנה מדיבורה ואימא. אין והגפן, בין והגפן, תאר לתמך שהוא נופל אצל אישה שכל דבר לא אומרת אמת. נו, אז אתה חייב למצוא מישהו שיתאים לו. חיפש אישה כזאת, הוא שמע שיש מקום שקוראים לו קושתא. קושתא. הייתה עיר אחת שכל הדיירים, כל הדיירים בה, כל אלה שגרים בה, קיבלו על עצמם לדבר רק אמת. אומרת הגמרא, ואף אחד לא מת שם קודם זמנו. לוויות היו מגיל 100 והלאה, אין פחות מגיל 100. אין. כולם מתו בגיל מבוגר מאוד. רבותיי, זכות שאדם שמדבר אמת מאריך חיים. כל אחד שואל את עצמו, מה זה? מה הקשר בין עניין הערכת חיים לדיבור אמת? זה שהוא מדבר אמת, מה זה מביא סיבה שהוא מאריך חיים? אומר העיון יעקב שם במקום, כן, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא במידה כנגד מידה. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא נותן קצובת חיים לכל אדם בשעה שהוא נולד. מביאים לקדוש ברוך הוא את העובר, אומר, זה כמה יחיה? זה 80 שנה, זה 90 שנה, זה 100 שנה, 104, 107, 103, אומר את התאריך, מתי הוא ישתלק מן העולם.
אבל אומר הספר עיון יעקב, הקדוש ברוך הוא דבק במה שהוא הבטיח בהתחלה, 100 שנה, כל זמן שאותו אדם למטה מדבר אמת. אבל אם האדם עצמו מחליף בדיבורו, וכל מה שהוא מבטיח הוא חוזר בו כל הזמן, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מידה כן מידה. אם הוא מחליף בדיבורו כל הזמן, אז גם אני אחליף. אני לא חייב לעמוד בהבטחה שהבטחתי לו. אם הוא מחליף משנה בדיבורו, גם אני אשנה. איפה מצאנו דבר כזה? גמרא במסכת כתובות, דף עין זין. אומרת הגמרא שרבי יהושע בן לוי בא אליו מלאך המוות ליטול את נשמתו. והלך איתו ביחד, אמר לו רבי יהושע בן לוי, אין בעיה, אני רק יש לי בקשה, תעשה טובה. אני צריך שתראה לי איפה המקום שלי בגן עדן, תראה לי איפה אני יושב. הלך איתו ביחד, בדרך מלאך המוות הולך עם הסכין, אומר רבי יהושע בן לוי, עזוב, תן לי את זה ביד. אתה מפחיד אותי, כל מה אני עם הסכין, מכניס אותי ללחץ. תן לי, אני אחזיק לך את הסכין. טוב, נתן לו את הסכין. אומרת הגמרא, הלכו ביחד, הגיעו למקום של גן עדן. אמר לו, כאן, זה המקום שלך. צ'ק, קפץ רבי יהושע בן לוי פנימה. נו, נשאר בפנים. שאל השטן, מה עושים איתו? הלך השטן, הלך המוות לקדוש ברוך הוא, סיפר לו את הסיפור. שאל, מה עושים איתו? הוא נשבע שהוא לא יוצא מפה. אמר הקדוש ברוך הוא, תבדוק את התיק שלו. אם במהלך חייו הוא אי פעם נשבע ונשאל על השבועה, אז גם עכשיו שישאל על השבועה ויצא החוצה. אבל אם במהלך חייו הוא לא נשאל על השבועה, אתן לו גם עכשיו להישאר פה. יוצא שבמידה שאדם נוהג, נוהגים איתו. אומר עיון יעקב, אם אדם נוהג בשיטה כזאת שהוא לא משנה מדיבורו ועומד בדיבורו, אז גם הקדוש ברוך הוא נותן לו את קוצבת החיים, מה שהוא גזר בו מלתחילה. יוצא שעניין האמת נותן חיים. איפה מצאנו? אומר התורה חיים. בשעה שחזקיה היה חולה, מה הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא? אשר התהלכתי לפניך באמת, אז אני מבקש ממך בזכות האמת תאריך לי חיים, כי האמת נותנת חיים. אומרים המפרשים שם בגמרא מסכת סנהדרין, ירושלים נקראת עיר האמת, כך קורא לה הנביא. אם ירושלים היא עיר האמת, לכן נאמר בדברי הנביא, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. למה? אם היא עיר האמת, אז כולם מעריכים שם חיים. אומרת הגמרא, אותו רב טביומי הגיע לעיר קושטה והתחתן עם בת המקום. ברוך השם, מצא אישה כלבבו, תושב את המקום והתחתן איתה. אומרת הגמרא, נולדו להם שתי ילדים נולדו לרב טביומי ולרעייתו, גרו בעושר ועושר, בעיר שקוראים לה קושטה. יום אחד נכנסה שכנה אליהם הביתה, דפקה על הדלת וביקשה לדבר עם בעלת הבית. בעלת הבית עסקה בחפיפת ראשה, היא חפפה את ראשה לקראת טבילה, והוא לא רצה להגיד לשכנה שהיא עסוקה בחפיפת הראש לטבילה. שואלת הגברת, איפה הגברת בעלת הבית? אמר רב טביומי, היא לא בבית, הלכה השכנה. אומרת הגמרא, למחרת שתי בניו של רב טביומי נפטרו, שתי בניו הקטנים. הוא גמר את השבעה, הגיעו אליו תושבי ראשי העיר שנקראת קושטה, ואמרו לו, מי היי, מה הסיפור? מה מתו? אין סיפורים, מוות בעריסה. אצלהם לא היה מוות בעריסה, רק בגיל 104. אז הם מתו בעריסה. פתאום מוות בעריסה בגיל 1.5 שנה, אין דבר כזה. מה זה מוות בעריסה? לא מכירים תופעה כזאת. אמרו לו פרנסי העיר, בבקשה, תארוז את החפצים ולך מפה. נשאלת השאלה, למה זה קרה? השאלה היא בגלל שהגמרא אומרת במסכת בבא מציע בדף חף ג' שבשלושה דברים מותר לאדם לשנות מן האמת. אחד מהם, אומרת הגמרא, זה מסכת. שואלים תלמיד חכם אם הוא מודע, מכיר מסכת מסוימת, הוא יכול להגיד, מזמן כבר למדתי אותה, אני לא מונח כרגע במסכת. דבר נוסף, בעניינים שקשורים לצניעות, לענייני הבית, הוא גם יכול לשנות. אם ככה אומרת הגמרא שמותר לו לשנות, אז רב טביומי עשה על פי הלכה, אז למה מתו לו הילדים? אומרים רבותינו, היות והעיר הזאת היא עיר שנקראת קושטה,
שהכל מתנהל בה על פי האמת, היה אסור לו לשנות מהאמת. אז איך הוא אומר? אפשר להגיד את אותם מילים בלי לשנות מהאמת. מה השכנה רוצה? את אשתך? למה אתה צריך להגיד שהיא לא בבית? הוא אומר, היה ותגיד היא בבית, והיא לא יכולה לגשת. למה אתה צריך להגיד היא לא בבית? מה צניעות? תגיד היא בבית, לא יכולה לגשת. לא יכולה לגשת, זה יכול להיות שהיא ישנה. לא יכולה לגשת, זה יכול להיות שהיא אוכלת. לא יכולה לגשת, זה בגלל אלף סיבות. למה אתה צריך להגיד היא לא בבית? ודבר זה נועד לחנך את עצמנו, למרות שאנחנו לא גרים בעיר קושטה. אבל שמישהו דופק בדלת, ואתה לא רוצה לגשת לדלת, אל תגיד לילד שלך, תגיד שאבא לא בבית. או תגיד, אבא אמר שהוא יושן. תגיד, אבא בבית, הוא כרגע לא יכול לגשת. תגיד, הוא לא יכול, הוא עסוק, הוא כרגע לא מסוגל לפגוש אנשים. תגיד אמת, למה אתה צריך לחנך את הילדים שלך, להוציא שקר מהפה בשליחותך? אומר היבץ, הוא יכלה להגיד אותו דבר, היא כרגע לא יכולה לגשת. רבותיי, אומר הספר בתי אבות על מסכת אבות, בגלל המעשה הזה שקרה עם רב תביומי, זה הביאור בדרך הדרש בפרשת השבוע. מדבר שקר תרחק ונקי וצדיק אל תהרוג. אז אם אתה אומר שהפסוק הזה מדבר על דיינים, דבר שקר תרחק, כי אם תקבל עדות שקר אתה תהרוג נקי וצדיק. אבל אם אתה אומר שהדרשה הזאת, כמו שאומר רבן עובדיה ספורנו, הולכת לכל העם, זה הולך לכל עם ישראל, לא רק לדיינים, מה פירוש הדבר מדבר שקר תרחק ונקי וצדיק אל תהרוג? אם אתה מדבר דיבורי שקר, אתה עשית מה שרב תביומי עשה, שהרגע את הילדים שלו. יוצא שהוא הרג בדיבורים שלו, הוא הרג מה? את שני הילדים שלו, זה נקי וצדיק אל תהרוג. אם ככה רבותיי, שואל המהרש"א, ולמה הם מתו? אומר המהרש"א, כי אמת זה אבסולוטי. מהתחלה ועד הסוף, כל שינוי שמשהו מהאמת, מוריד את האלף מהאמת. אם אתה מוריד את האלף מהאמת, מה נשאר? מת. לכן הוא אומר, הוא שינה משהו ממידת האמת, כבר נכנס כאן מוות. שאלתי את עצמי, אז למה מתו הילדים שלו? למה רב תביומי עצמו לא מת? אם הוא שיקר, הילדים שלו צריכים למות? הוא שיקר. אז למה הילדים שלו צריכים למות? לא מצאתי מישהו שמאיר את זה שם בגמרא, אבל מצאתי שאלה כזאת דווקא בגמרא במסכת שבת דף למד ב'. אומרת הגמרא, באבו נדרים בניו של אדם מתים. כך כתוב. נשאלת השאלה, הוא נדר נדרים, הילדים שלו משלמים את המחיר? מה פתאום? אומר שם, הספר שנקרא תפארת יוסף לרב יוסף אנגל בגמרא, בפסוק בפרשס בראשיס, הוא מביא גור אריה שהמילים של האדם נקראים בשם ניב, שנאמר ניב שפתיים, ניב שפתיים הדיבור שלו. הפירות של האדם גם הם נקראים בשם ניב, שנאמר תנובות שדי, זה הפירות שלו. המילים של האדם זה הפירות שלו, והילדים שלו זה הפירות שלו. שאדם לא שומר על הילדים שלו, על המילים שלו שהם בחינת פירות שלו, נלקחים גם הילדים שלו שהם בחינת פירות שלו. ככה אומר הספר תפארת יוסף להסביר את זה על פי מהר"ל. אם אלה הדברים רבותיי, למדנו מכאן שאדם שמשנה מדיבורו יש לזה מחיר, עד כדי כך מחיר שכולנו לומדים כאן שרב תביומי איבד שני ילדים שלו. בספר פעני אחרזה מביא אותו החתם סופר, שרה אימנו נלקחה מהעולם בשקר. למה? בא השטן ואמר לה, את יודעת מה קרה בעולם? בעלך לקח את הבן שלך, קשר אותו על המזבח, שם עליו סכין וניסה לשחוט אותו. לא הספיק אפילו להגיד לה שהוא לא נשחט, פרחה נשמתה. שואלה פעני אחרזה, מה, היא לא יכלה למות מהתקף לב על המיטה בגיל זקנה וסבה? למה צריכים להרוג אותה בצורה כזאת של שקר? בא השטן משקר אותה, ואומר לה, כמעט לא הספיק להגיד לא נשחט, פרחה נשמתה. אומר הפעני אחרזה, חתם סופר גם מביא אותו, אומר הפעני אחרזה, שילם לה הקדוש ברוך הוא על מה שהיא שקרה בשעה שהיא אמרה לא צחקתי. היות והיא שקרה ואמרה לא צחקתי, אז הקדוש ברוך הוא שילם לה שבא השטן ולקח את נשמתה בשקר. כך כותב הפעני אחרזה, מובא בחתם סופר. מה?
במה אתה מדבר? בניף שפתיים? כן. אני לא יודע להגיד לך אם ניף פירות נקראים אצל אישה או רק אצל איש. יש איזה נפקמינה, אבל לא, לא כרגע הזמן להסביר. יכול להיות שרק אצל איש זה נקרא פרי. יש מדרש. כן. יש מדרש כזה, כן. יש מדרש כזה, שהיא צעקה, ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. רבותיי, בואו נלמד מדרש. המדרש מופיע בפרשת נויח, ילקו שימויני, רמז נון וב. אומר המדרש, בשעה שנויח הולך לסגור את התיבה. התיבה עומדת להיסגר, נכנסים שניים שניים אל התיבה, בא שקר לנוח ואומר לנוח, אני רוצה להיכנס לתיבה. שקר, לא יודע מצד מה הוא רצה, מצד בהמה או לא, אני לא יודע, רוצה להיכנס לתיבה. במקום שנוח יגיד לו אין כניסה לשקרנים ואין כניסה רק לבהמות, אומר לו נוח, אתה לא יכול להיכנס. למה? כי נכנסים פה לתיבה רק זוגות, אין לך בן זוג. נו, הולך השקר כולו שבור ורצוץ, הוא הולך לאבד מן העולם, מי יהיה? אין לו בן זוג. פגש אותו הפחתה, אתם יודעים מי זה הפחתה? מי? לא, פחתה זה הכוח המפסיד שבעולם, פחת מלשון פחת, פחת הכוח המפסיד, כוח העדר שבעולם. הוא פוגש את השקר, אומר לשקר, מה אתה כזה מצוברח? אתה נראה תמיד השקר מבסוט, מה קרה? מה אתה כל כך מצוברח? אמר לו, תשמע, ביקשתי מנוח להיכנס לתיבה והוא לא נותן לי. הוא אומר לי, אין לך בן זוג, אתה לא יכול להיכנס. פעם ראשונה שהשקר אומר אמת. כך כתוב פה. הוא בא, מספר לו דברים כהווייתן, שום בלוף, אומר לו את הדבר האמיתי. שואל השקר את הפחתה, תגיד, אולי אתה מוכן להתחתן איתי? אתה כוח המפסיד שבעולם, בואו נעשה שידוך, אין והגפן, באין והגפן. הוא אומר, תגיד, מה תשלם לי על זה? שואל אותו הפחתה. משהו, יש לו דרישות לפחתה. מה הוא אומר, אתה יודע מה זה להתחתן עם שקרן? איזה פדיחות יש מזה? מה אתה משלם? אמר לו השקר, שמעו הסכם, כל רווח שבעולם שיעשה על ידי השקר, תוכל לקחת אותו לחלותו ולהזיקו. יש דיל. אדם עושה עסקה, והעסקה הזאת תהיה בשקר, הוא בילף מישהו. מחר לו את זה, אמר לו, תשמע, תדע לך להשקיע, זה מגרש, עוד תותות לקראת אפשרה, תוך 3-4 חודשים, מ-$30,000, זה נהיה $300,000, אתה מחתן כל הילדים, רק כמה, זה רק עניין של כמה שנים בודדות, זה יכול להיות 300 שנה, 400 שנה, וזה, עוד תותות, עוד תותות, ממש לקראת אפשרה, צריכים למות את 14-15 אנשים שמטפלים בנושא, הדור הבא, עוד תותות. נו, אדם בא ומוכר למישהו שקר שלא היה ולא נברא, אז מה יהיה? כל הרווחים מהעניין הזה תוכל לאכול אותם בלי בעיות. מה שאני, אני מגיע לדיווידנד, אני השקר, אני אומר את השקר, תוכל לקחת את האחוזים לאכול אותם. איזה הסכם? אני מתפלא על הפחתה שהוא סגר כזה דיל, הוא שקרן, יכול לעבוד עליו. אבל כנראה שלקח בטוחות מספיק טובות. הפחתה הוא גם לא קט לקניה. קיצור, סגרו עסקה, התחתנו ונכנסו לתיבה. ברוך השם, נכנסו לתיבה, הפחתה ביחד עם השקר, אומרים חז"ל, יצאו מהתיבה, ברוך השם, הזוג חי באושר ובאושר עד עצם היום הזה. כל עסקה שהשקר עשה, בא הפחתה לקח את זה. כל עסקה שהשקר עשה, לקח הפחתה. יום אחד שואל השקר את הפחתה, אומר, תשמע, נסגרו בתקופה האחרונה כל כך הרבה עסקאות בענף השקר, איפה כל הכסף מזה? הוא אומר, אני לא רואה שום דבר מזה. הוא אומר לו, מה, לא סגרנו עסקה שכל מה שאתה עושה בבלוף אני לוקח? אומר המדרש, לכך נאמר, הרע עמל וילד שקר. עד כאן דברי המדרש. רבותיי, המדרש הזה אומר משהו. זה משל, או זה היה במציאות, המדרש הזה יש לו אמירה, המדרש הזה רוצה ללמד אותנו משהו. ונשאלת השאלה, מה המדרש הזה רוצה? מי שמדבר על המדרש הזה, זה המהר"ל בנתיב האמת, במאמר ב' שלו, בנתיבות עולם, נתיב האמת, מאמר ב',
הוא מדבר על זה בהרחבה גדולה. אני רוצה אבל לשאול שאלה עצומה. אני לא מבין את נוח. איך נוח בכלל נכנס למסע ומתן עם שקר? למה אני לא מבין אותו? משום שאותה תיבה שנוח בנה אותה, היא נבנתה משום שדור המבול התחיל בשקר. דור המבול נחתם גזר דינם או מחזל על גזל. על מה הייתה עיקר האשמה שלו? על הריות. אבל שאתה רוצה לבדוק כל דבר ממה הוא מתחיל, אומרת התורה, ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. מה אתה מספר, לא ידע את יוסף? אתה מדבר על בן אדם ששוכב כל יום באמבטיה אחרי שהוא שחט 150 ילדים בבוקר ו-150 ילדים בערב. כל יום 300 ילדים ורוחץ בדם שלהם. כתוב בספרי הקבלה, אלה נשמות גבוהות, כתוב אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו, כאן 150 ועוד כאן 150. זה דברים נסתרים מבינתנו. אבל שהתורה מחפשת כותרת לבן אדם הזה שקוראים לו פרעה, מה הכותרת? ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. השורש של הרוע שלו הוא בזה שהוא לא מכיר טובה. זה השורש. השורש של דור המבול, אומרים חז"ל, התחיל בשקר. הם היו משקרים, לא הוציאו מילה אחת של אמת מהפה. מאיפה אנחנו יודעים? א' מדרשי חז"ל. אומרים חז"ל במדרש בתהילים מזמור ה', תאבד דוברי כזב, איש דמים ומרמה יתאהב השם. אומרים חז"ל בדור המבול, שהן ודיבוריהם כזב. שקרנים. אומר אדוננו הרוקח רבי אליעזר מגרמייזה, ויסחרו מעיינות תהום לקיים מה שנאמר, יסחר פי דוברי שקר. האבון של דור המבול התחיל בשקר. גמרא במציע דף מ"ד אומרת הגמרא, מי שאדם שמשנה מדבר שהוא סיכם ממישהו, הוא עדיין לא עשה קניין, והוא לא עשה קניין הוא חוזר בו. אומרת הגמרא, מותר לך לחזור, לא עשו קניין. אבל דע לך שמי שפרה מדור המבול ומדור הפלגה, הוא יפרה ממי שאינו עומד בדיבורו. רבותיי, מי שפרה מפרו ומסנחריב ומסיסרה בנחל קישון, הוא יפרה. מה אתה מכניס לי פה מי שנפרה מדור המבול? כי דור המבול לא עמדו בדיבורם. דור המבול היו בשקר. שקר מביא עריות. השלב הבא של שקר מגיע זנות. מה הקשר בין זנות לעריות? תסתכלו בבר מוישה מאוז'רוב, בהרחבה גדולה, הוא מביא פסוקים על גבי פסוקים. ירמיהו פרק ט', כי כולם מנעפים מצרה בוגדים וידרכו לשונם קשת שקר. ראיתי שערוריה ניעוף והלוך בשקר. יש קשר בין שקר לבין ניעוף. אתם רוצים לדעת מאיפה השקר? ספר יצירה כותב את זה אברהם אבינו במפורש, ברית המאור כנגד ברית הלשון. אדם שמשקר במילים שלו הוא מגיע לזנות. לברית מילה קוראים ברית מילה. מה הקשר לברית מילה? תגיד ברית אורלה. למה זה ברית מילה? כי הברית הזאת נתונה בברית ובמילה. כי מי שלא שומר ברית גם לא שומר על מילה. זה מה שרבותינו רצו להגיד לנו. אומר האבוידס ישראל בשם המגיד ממזריץ', תסתכל את המידות של התיבה. הקדוש ברוך הוא נתן לנוח בדיוק איך עושים תיבה. מה אמר לו? 300 אמה אורך, 50 אמה רוחב, 30 אמה קומה, ולאמה תחלנה מלמעלה. שואל המגיד ממזריץ', מה זה המידות האלה? אומר המגיד, זה המידות של המילה לשון. בלשון יש לך 3 או 4 אותיות, איך שאתה רוצה לכתוב את זה. למד זה 30, שין זה 300, ונון זה 50. המילה לשון. דור המבול היה נגוע בלשונו, נתן הקדוש ברוך הוא מידה שמתאימה למילה לשון. מה יוצא מהלשון? מהלשון יוצאים תיבות, יוצאים מילים. לכן קוראים לזה תיבת נוח, לא קוראים לזה ספינת נוח. קוראים לזה תיבה, כי מהפה יוצאים תיבות.
אז איך ייתכן שחורבן העולם התחיל בשקר ונמשך בעריות והגיע למה? לגזל. ועל זה נחתם גזר דינם. אז איך הולך נוח ומכניס את השקר לתוך התיבה? מכניס אותו לתיבה ביחד עם הפחתה. אתה יודע שזה תחילת החורבן, התיבה שאתה יושב בה כנגד הלשון. ומי שפרה מדור המבול ומדור הפלגה, הוא יפרה ממי שנומד בדיבורו. נו, אז איך אתה נותן להכניס את השקר לתוך התיבה? התשובה לכך, אומר המהר"ל, רצה הקדוש ברוך הוא ללמד אותנו את הכלל. תדע לך שאין דבר בעולם שנבנה על שקר שיהיה לו קיום. נוח הכניס לתיבה את השקר עם הפחתה ללמד אותנו את היסוד הזה, שאין מצב שאדם ידמיין לעצמו הרווחתי כסף בשקר והכסף הזה יהיה קיים. אין מצב כזה. כל רווח שיהיה לאדם בשקר יבוא הפחתה ויקח אותו, וזה ההסכם שנחתם לפני המבול. דבר שלא היה קודם, דבר שלא היה לפני המבול, היה שווה להכניס אותו לתיבה, את השקר ביחד עם הפחתה, כדי ללמד אותנו את הכלל הזה, שאדם שמספר שקר, אדם שעושה עסקים בשקר, אדם שבונה את כל המהות שלו על שקר, רווחים לא יהיו לו, הכל יילקח ממנו, לא יישאר לו מזה כלום. רבותיי, אלה הדברים. בואו נלמד ברשותכם יסוד נפלא וננסה להבין אותו עד כמה שהדעת נותנת להבין. חז"ל בתחילת פרשת בראשית, בשעה שהקדוש ברוך הוא תכנן לברוא את האדם, הוא התייעץ עם מלאכי השרת. נעשה אדם, אומרים חז"ל, היו שם ארבע כיתות של מלאכים: חסד, אמת, צדק ושלום. נאמר פסוק בתהילים, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. הוא שואל את הכיתות של המלאכים, לברוא אדם, מה אתם אומרים? אומרי החסד, היא ברא, תברא אותו. למה לברוא אותו? הוא גומל חסדים. אדם עושה חסדים. מה זה עושה חסדים? כתוב כאן שהחסד אמר, תברא אותו, כי אדם מסוגל להידבק בקדוש ברוך הוא באופן מוחלט במידת החסד. כתוב בחז"ל, להלך אחרי דרכיו של הקדוש ברוך הוא, אחרי השם אלוקיכם תלכו, שואלת הגמרא, וכי אפשר לו לאדם להלך אחרי הקדוש ברוך הוא? גמרא בסוטה דף י"ד, אומרת הגמרא, אל להלך אחר מידותיו. מה הוא מלביש ערומים, אף אתה מלביש ערומים. מה הוא מבקר חולים, אף אתה מבקר חולים. מה הוא קובר מתים, אף אתה קובר מתים. מה הוא מנחם אבלים, אף אתה מנחם אבלים. אומרים לנו חז"ל, תדע לך, האדם בכוחו להגיע לדבקות מוחלטת במידת החסד של הקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל, חסד אמר יברא שכולו עושה חסדים. יש מצב שאדם ידבק במידת החסד באבסולוטיות מוחלטת, מוחלט, דבוק בקדוש ברוך הוא. שאל את מידת האמת, מה אתה אומר? יברא. מה אמר האמת? אל יברא. שכולו שקרים, כולו שקר. רבותיי, שמעתם פעם משפט כזה? כולו שקר. זה נגד גמרא. למה זה נגד גמרא? כי הגמרא אומרת ששקר שאין בו התחלה של אמת לא מתקיים. אין דבר כזה. שקר צריך להיות טיפה של אמת בתוכו כדי שיחזיק מעמד. אומר המלאך הממונה על האמת, דע לך, כולו שקר. איך אתה יכול להגיד דבר כזה, כולו שקר? כולו שקר, שום דבר, אין אמת. אין, כולו שקר. שואל הספר הערת דרך, שאלה נפלאה, אם מידת האמת הייתה אומרת את זה אחרי בריאת האדם, אני מבין שהוא אומר שכולו שקר. אתה מדבר כאן, אדם עוד לא נברא בכלל, הולכים עכשיו לברוא אדם, אומר האמת, הוא כל כולו שקר. מאיפה אתה יודע?
מאיפה אתה יודע שכולו שקר? שאלה נפלאה. התשובה לכך, אומר הספר הערת דרך יסוד נפלא, בא כתוב ללמדנו, אם האדם מורכב מגוף ונשמה ביחד, והגוף של האדם הוא מחומר והנשמה היא מרוח, אין מצב שהאדם יעבור את העולם הזה בלי שיהיה בו שקר. למה? כי הוא נברא מהחומר. אם הוא נברא מהחומר ויש לו יצר הרע, כותב בעל חובת הלבבות, שמירת חובת הלבבות, פרקי משאר ייחוד המעשה, בן אדם ראוי לך לדעת כי השונא הכי גדול שיש לך בעולם הוא יצרך, הנמסר בכוחות נפשך, הוא כמו שמן, כמו יין שמעורב ביין, במים. אתה רואה בקבוק, אתה לא יודע מה יש בפנים. הוא בתוכך, הוא מעורב במזג רוחך, הוא משתתף עמך בהנהגת חושיך הרוחניים. המושל בסודות נפשך הוא צפון חובך. אומר החובת הלבבות, בעל עצתך בכל תנועותיך, הנראות והנסתרות שתהיינה ברצונך. האויב לפתות פציעותיך, לבש לך בגדי ידידות ונכנס בכל נאמניך, והוא מורה אותך בחיציו הממיתים לשורשך מארץ החיים. אומר המלאך הממונה על האמת, ריבונו של עולם, אתה נותן לבן אדם יצר הרע והוא בנוי מחומר, אין סיכוי שהבן אדם ידבר אמת, אין סיכוי. רבותיי, מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את האמת וזרק אותה לארץ, השליך אותה לארץ, וזהו שנאמר, אומרים חז"ל, אמת מארץ תצמח. מה זה אמת מארץ תצמח? מה הוא עשה? אמרו המלאכים, ריבונו של עולם, מה אתה זורק? את החותמת שלך? חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, את זה אתה זורק? מה עשה הקדוש ברוך הוא? השליך אמת ארצה. אומרים שם במדרש, היפה תואר, אומר הרד"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם צודקים, בלי תורה אין סיכוי לאדם לעבור את העולם הזה בלי שקר. בלי תורה, אתם צודקים, שהיצרה מעורב בתוכך, הוא חלק ממך והוא מכוון אותך, הוא נמצא בתוך, אתה אפילו לא יודע מי אומר לך מה. האדם היום הוא לא יודע אם מה שהוא אומר משהו זה הוא או היצר הרע, הוא לא יודע. קראתי סיפור על הגאון רב מוישה טיקוצינסקי. שמעתם פעם את השם הזה? ראש ישיבת סלובודקה, היה משגיח בישיבת סלובודקה. לוח? שמעתי, קראתי סיפור עליו. אני בדרך כלל לא קורא סיפורים, אבל אם הקדוש ברוך הוא זימן לידי סיפור, כנראה שיהיה לצורך. שמעתי מתלמיד בישיבה, תשמעו איזה ענק מחשבה, שמעתי מתלמיד בישיבה שבחור בישיבה, לא עליכם ולא על אף אחד מישראל, נפטר לו אבא שלו. הוא היה גר בירושלים. נו, אז השיעור רוצה ללכת לנחם. נו, התארגנו ללכת לנחם. מתי מנחמים? מה? כן, ודאי בשבעה, השאלה באיזה שעה בשבעה. הכי טוב לצאת מהישיבה ב-4 בבוקר, לנחם אותו ב-5 ולחזור לתפילה לשחריס. אבל זה קצת קשה להוציא בחורים ב-4 בבוקר. קצת קשה. עד מתי? חשבון סדר ג', זה יותר קל. הוא לא נותן לנסוע על חשבון סדר ג'. אמר, אחרי סדר ג' נוסעים. תודיעו לאבל שאתם מגיעים ב-11 וחצי או ב-11 ורבע, תנחמו אותו, תחזרו לישיבה. בסדר? 25 בחורים או 20 בחורים הזמינו מיניבוס, נוסעים לירושלים, הלוך חזור, הקפצה, ניחום אבלים, חצי שעה, חוזרים בחזרה. הם יורדים מהישיבה, כולם מלבישים כובעים וחליפות, נכנסים למיניבוס. אומר להם רבי מוישה, נוסעים לנחם אבלים וחוזרים מיד בחזרה, בלי שום תחנות ביניים, לא מקום אחר וגם לא כותל מערבי. נו,
שכוח, שכוח, הגות הנח, תמו לו לילתו, נסו לנחם. הגיעו לירושלים, גמרו לנחם אבלים, היה רבע לשתים עשרה, עשרה לשתים עשרה, אמרו בחורים, מה, אנחנו כבר פה, לא נלך לכותל? מה זה ממש בלטשחיס, מה? עוד שלוש שקל לכל נוסע, הוא נוסע הכותל, עשר דקות, תפילה, שנתחתן מהר. משהו. גמרו לנחם, נוסעים לכותל המערבי, כולם יורדים מהמיניבוס, אומרים לו, רבע שעה חוזרים, נכנסים לרחבה, מי מחכה להם? רב מוישה טיקוצינסקי. ערב טוב, כולם חזרה למיניבוס. הם כבר שמה, חזרה למיניבוס. זה נקרא משגיע. מכיר, אם אמרתי לך לא, אז תגיד כן. אתה אומר, זהירות צבע טרי, כולם בודקים. דרכם של אנשים. זה שמעתי, אני אגיד מה קראתי. רב מוישה טיקוצינסקי הלך לבקר אברך בישיבה, שעבר ניתוח מעקפים. ניתוח מעקפים, לפני 30-40 שנה, זה לא הדבר כל כך מצוי. זה המעקפים. בקיצור, אותו אברך, זה היה רם, חזר בחזרה הביתה, היה שבוע בבית חולים, ועוד שבוע היה בכפר המכבייה, פעם היו נותנים בכפר המכבייה לנוח איזה שבוע אחרי מעקפים, ואחרי זה חזר הביתה. שיקום, חזר הביתה. רב מוישה טיקוצינסקי אמר, צריך לבקר אותו. טוב, גמרו מהיריב, הוא אמר, טוב, הוא ילך, הוא גר ברחוב זה וזה, קומה שלישית, הוא כבר יהודי מבוגר, יהודי בסביבות ה-80. הוא הולך לבקר ואז הוא אומר, רגע, אולי הוא עדיין לא בריא, אולי עדיין לא עברי, אני הולך לבקר אותו, אולי הוא עדיין צריך שיקום, אולי אני מוקדם, אולי נחכה עוד שבוע. אומר, אבל אם אני אחכה עוד שבוע, יכול להיות שהוא כבר יבוא לישיבה, אז לא ביקרתי אותו. אז מה, ללכת? לא ללכת. חוץ מזה, הוא גר בקומה שלישית, 65 מדרגות לעלות. ללכת, לא ללכת, ללכת, לא ללכת. הוא חושב, הוא מדבר עם עצמו. ואז הוא אומר, רגע, רב מוישה, מי מדבר, אתה או היצר הרע? מי מדבר פה? הוא מדבר עם עצמו, הוא מנהל עצמו. מי מדבר, אתה או היצר הרע? הוא אומר, אני באמת לא יודע מי מדבר. אני לא יודע אם אני באמת רוצה ללכת לבקר רק בגלל שזה מוקדם מדי, או שאני בעצם לא רוצה ללכת לבקר, כי זה קומה שלישית וזה 65 מדרגות, אז אני אומר שהוא חלש. נו, אז איך בודקים מי מדבר? הוא רוצה לבדוק. איך בודקים אם הוא מדבר או היצר הרע מדבר? נו, יש לכם רעיון איך בודקים? הלך היהודי הישיש הזה, הגיע לביתו של החולה, עלה שלוש קומות, הגיע לדלת, ואמר, עכשיו רב מוישה תחשוב, נכנסים או לא? עד עכשיו אולי זה עצלות, אולי בגלל שאתה לא רוצה לטפס שלוש קומות עם 65 מדרגות, אז אמרת שהוא חלש, עכשיו אתה בדלת, עכשיו אתה פה ליד הפעמון, עכשיו אין לך שום סיבה אחרת של עצלות, עכשיו תחליט, אם זה שאלה נכונה או לא? ככה בן אדם בחן את עצמו, לא? אתה מדבר משהו, קבל החלטה, מי החליט? אתה או יצר הרע? אומר לך חובת הלבבות, היצר הרע מעורב בך מבפנוכו, אתה לא יודע בכלל אם אתה מחליט או הוא מחליט. אומרים רבותינו, אמר המלאך הממונה על האמת, אם בראת את האדם עם יצר הרע והוא נמצא כאן בעולם, אין סיכוי שהבן אדם הזה יצליח להתמודד, כולו שקר. יש רק דרך אחת, השליך אמת ארצה. אמר הקדוש ברוך הוא, נתתי לכם תורה, והתורה היא תורת אמת, והתורה הזאת מי שהולך לאורה לא משקר, כי התורה היא אמס. אמרו לו, מה אתה עושה? אתה זורק חותמת שלך, אתה זורק לארץ. אמר להם הקדוש ברוך הוא, עתיד אני להקימה שנאמר אמת מארץ תצמח. מה זה אמת מארץ תצמח? זה קבלת התורה. קבלת התורה זה הפשט, הוא שאמת מארץ תצמח. כאן האדם צומח כשהוא דבוק לתורה. אדם שהוא דבוק לתורה, אדם כזה לא ישקר. אדם כזה יש לו כוחות, נתנו לו כלים כהתמודד מול השקר. יש לו את התויר הסמס. אבל אדם שיש לו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו, האדם הזה מובטח בקבלת התורה. אם אלה הדברים, אולי ואולי ואולי, זה הפירוש. מיד אחרי פרשת יתרו, קבלת התורה ואלה המשפטים. ומוסיף על עניין ראשון, מה אלה מסיני אף אלה מסיני.
הכניס הקדוש ברוך הוא דווקא בפרשה שלנו מדבר שקר תרחק. למה? מיד אחרי שנתתי לך את התורה, מיד אחרי פרשת יתרו, שקיבלת תורה, קיבלת את הכלים להתמודד מול היצר הרע. יש לך את הכוחות, יש לך את הכלים להתמודד מולו. עם אלה בני הדברים, רק נסיים ברעיון נפלא שמובא בספר שנקרא בת עין. הספר בת עין הוא ספר של יהודי גדול, מתלמידי תלמידיו של הבעל שם טוב, רבי אברום דוב מאבריץ'. הוא קבור ממש ליד הארי הקדוש, מי שהיה בצפת. הוא היה בצפת בתקופת הרעש הגדול שהיה שם בצפת. ההצלה של העיר צפת נזקפת לזכותו. התלמידים, הוא הגיע אחרי שהתלמידי הבעל שם טוב שהגיע לשם, רבי נחמן מדלין מויטבסק, כל אלה נפטרו. הוא הגיע אחריהם והמשיך את המורשת של תלמידי הבעל שם טוב. בספר שלו בת עין, פלא עצום, בפרשת שבוע הבא, פרשת תרומה, המעניין הוא שהמון המון ספרי חסידות מדברים על עניינים של שקר ואמת בפרשת תרומה. מה קשור תרומה לשקר? אז כולם מדברים על העניין של של הארון שצריך להיות תוכו כברו, אז הפנים והחוץ צריך להיות אותו דבר. אומר הנועם אלימלך, עיקר המשכן הוא כל אחד בעצמו. כך כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אומר על שקר הקדוש בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, בתוכו של כל אחד ואחד. אומר הספר נועם אלימלך, ועשית קרשים למשכן, קרש אותיות שקר. אתה רוצה להיות משכן לקדוש ברוך הוא? תעשה שהקרשים לא יהיו בשקר. תדאג שתהיה קרש ולא שקר. כך כותב הנועם אלימלך. בא הספר בת עין ומביא דבר נפלא בשם הרב הצדיק מסטליקוב, הכוונה לדגל מחנה אפרים. ישנה גמרא, כולנו יודעים, בסוף מסכת סוטה, דור שבן דוד בא, אומרת הגמרא, מה יהיה בסוף שיבוא בן דוד? אומרת הגמרא, בתבעד יהיה לזנות והגליל יחרב, ופני הדור כפני הכלב, והאמת נעדרת. שיגיע הדור של משיח, האמת תהיה נעדרת. אם זה הסימן, אנחנו נמצאים עמוק עמוק בתוך ימי המשיח. אומר הספר הזה בת עין, ישנה משנה בסוף מסכת עדויות, המשנה האחרונה בעדויות. אומרת המשנה, אמר רבי יהושע, מקובל אני מרבי יוחנן בן זכאי, שקיבל מרבו ורבו מרבו הלכה למשה מסיני. דור אחרי דור אחרי דור אחרי דור עד מוישה מסיני, שאין אליהו בא לטמא ולטהר, לרחק ולקרב, אלא לרחק המקורבים בזרוע ולקרב המרוחקים בזרוע. מה זה? טוב, זה שייך לאנשים שהם אסור להם לבוא לכרם ישראל והתערבו, לא נכנס לסוגיה הזאת מה מונח בעניין הזה. מי שרוצה ילמד את המשנה בעדויות עם כל המפרשים. אומר הספר דגל מחנה אפרים, מביא אותו הבתיים, המשיח אליהו הנביא, הקדוש ברוך הוא שולח אותו לפני בו יום השם, שנאמר בספר מלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם. מה התפקיד שלו? לרחק המקורבים ולקרב המרוחקים. אמר הדגל מחנה אפרים, בגמורה בשבס קוף דלת, אומרת הגמרא, שקר האותיות שלו קרובות, שין קוף ריש, אחד ליד השני. האמת אותיותיו מרוחקות, א' מ' ת'. אמת פירוש הדבר, מא' ועד ת' הוא אמת, אין קצת אמת. אמת צריך להיות מא' ועד ת' וגם באמצע, מההתחלה ועד הסוף גם באמצע אמת, לא רק התחלה והסוף, הכל אמת. אותיותיו מרוחקים,
השקר אותיותיו קרובים, שין כופרש אחד יד השני. אליהו הנביא יגיע מתי? בדור שבן דוד בא, האמת תהיה נהדרת. מה יהיה? אלמא דשיקרא, שקר אותיותיו קרובות אחד לשני. מה יעשה אליהו הנביא? הוא בא לרחק את המקורבים. הוא בא אומר, את השקר אני הולך לסלק מפה. מה אני הולך לקרב? את המרוחקים. את האלף ממטף המרוחקים זה מזה, אני הולך לחבר אותם. כדי שתהיה מידת האמת, תשלוט בעם ישראל. שלא יהיה בחינת אמת תהיה נהדרת. אלא כולם יכירו וידעו כל יושבי תבל. כי לך תיחה כל ברך תשבע כל לשון. וכולם יכירו את כוח מלכותו של הקדוש ברוך הוא. ירחקו את המקורבים ויקברו, יקרבו את המרוחקים. אומר הספר בת עין, אומר הנביא, מרחוק השם נראה לי. שואל הספר בת עין, מרחוק השם נראה לי? מקרוב הוא נראה, מה זה מרחוק? אומר הספר בת עין, מרחוק, כשאתה מרחק את המקורבים, השם נראה לי. אם תרחק את השין קופריש, את האותיות האלה, תפריד אותם, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני יכול לראות אליך. למה? כי במקום שיש שקר, אין אחיזה לבורא יתברך. אומר הספר בת עין, בוא ותראה שזה תפקידו של האדם בעולם הזה, לדבוק במידת האמת. למה? כי האותיות, שלושת המילים הראשונות בבריאת העולם, בראשית ברא אלוקים סופי תיבות אמת, ברא אלוקים לעשות סופי תיבות אמת. בריאת העולם מבראשית ועד לעשות, מאלף ועטף, מבראשית ברא אלוקים סופי תיבות אמת, ברא אלוקים לעשות סופי תיבות אמת. לומר לך שבריאת העולם נועדה כדי להידבק במידת האמת. יהי רצון שיעזור לנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה להידבק במידת האמת, ונראה כולם בקרוב את אורו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.